חזרנו עם תחקיר הפרוטקשן אחרי שאתמול פגשנו את בעלי העסקים שנסחטו. הערב אנחנו מביאים תיעוד יוצא דופן של מפגש עם האיש שלפי העדויות הטיל אימה על העסקים. הכתבה שלי נעים, תחקיר גל בן ג'ויה. אתה יודע שכל ההתנהלות מול חברות שמירה זה הכל סוג של מאפיה. אוקיי. אתה קונה שקט. אחרי שהסתובבנו בעשרות אתרי בנייה ושמענו מקבלנים על השמירה שהם נאלצים לשלם עליה, או במילים אחרות פרוטקשן, התחזנו לקבלן וקבענו פגישה עם נציגי חברת שמירה, שלפי עדויות של קבלנים השתלטה על השמירה באזור חולון בת ים ועובדת עם כולם, גם עם חברות בנייה גדולות. זה מרנב, המגדל הזה נהיה גם שמרנב. וואלה, מנרב? כן, כל החברות הגדולות עובדים אותי. הייתי בהלם שצריך כאילו פה שמירה, לא הבנתי למה. יש כל מיני אנשים לא בסדר. מנבים? כן, כמו ברזל, כמו דילטין, אומרים לך אחר מספול, אומרים לך כאבלים, הכאבלים, שזה לא התניפה, שזה אני זה. השומר מצטיין בלהסביר מדוע אין לנו ברירה אחרת, אלא לשלם עבור שירותי שמירה בזמן הבנייה, ורק על השמירה שלו. השאלה אם לא משלמים, לא נעלמים דברים. אני אחראי, שמשלמים לי אני אחראי, שלא משלמים לי אני לא אחראי. וזה מה שמספר לנו אחד הקבלנים, שסירב לקחת את שירותי השמירה שלו באתר קיים. כולם יודעים שאנחנו שם, בגלל השם שלנו, אז אף אחד לא מתקרב. אבל אם אתם לא תשלמו, או אנחנו נוטה מהתמונה, אז אתם תשמעו, כל יום תקבלו נזק. יש הרבה פה בחולון? 90% העובדה זה שלי. בזכות שיבוא לך בן אדם, תלוי בשנייה אחת, כך. תרשום טלפון, תדבר עם הבן אדם הזה. ויראה את הטלפון שלי ולא יחזור לך יותר. זהו, אין דבר כזה שבן אדם יכול לחזור לך, אחרי שיודע שאני לא אתה. אין דבר כזה, לא תהיה מצליח. מה יעלו לנו שירותי השמירה הדוקים הללו? אחרי התמקחות, נדרשנו לשלם לא פחות מ-3,500 שקלים בחודש. אני יכול להחליט לך ב-3 וחצי, כל חודש. כל חודש? אני מביא לך מה, מזומן? לא, צ'ק, מותר. צ'ק, מותר? מותר, בפרד, הכל מסודר. ואם זה בשחור, כאילו, ואם זה אני ואתה? אם זה ואני ואתה, יכול להיות גם בחודש, עוד 500, 700. לשלם שחור במזומן, איך לא, יצמצם את העלות החודשית, וישנן עוד דרכים לקבל מהשומר הנחות. מי עושה לך את החפירה שלי? איך הסתדרת על החול? מי לוקח את החול כאילו? יש לי עוד דרך באמת לציא אותך מהכל התשלומים האלה. אתה נותן לי תמידות כמה צריך לגדת, כמה רחב, כמה הכל. אם אני רואה שבאמת בזה אני יכול להרוויח, אני אשמור לך כל הזמן בחינם. וואלה. המחדל כאן זועק לשמיים. עבריינים שמטילים הוראה על אלפי קבלנים, והמשטרה שעד שלא תשנה סדרי עדיפויות, זה לא ייפסק.